חשובה מאוד, כי החיבור שנוצר בינינו בפן המקצועי לא קורה לי הרבה, לא קורה לי הרבה שאנשים מבינים מה אני רוצה, מאמינים בי. לא כל אחד היה לוקח את הסיכון הזה, ואיך שאקי התמסר לפרויקט הזה. היום המוזיקה דיברה והתוכן דיבר מכל, דיברו בעד עצמם. אני חושב שזה הפרויקט המוזיקלי הכי מושקע שהיה אי פעם בתולדות המוזיקה הישראלית, לא משה? היום ללא ספק נכנס לספר המוזיקה הישראלית, אני מאחל לך לכתוב הרבה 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 דפים בספר הזה, כי מגיע לך ויש לך מקום של כבוד כבר עכשיו בספר הזה. מאחל לך בהצלחה שתמשיכי בדרך שלך כמוזיקאית ותכבשי עוד ועוד פסגות חדשות. היה לי, אני לא יכול לגר במילים, איזה עונג היה לי לקחת חלק בפרויקט. חודשים של עבודה משותפת, יד ביד, על זה שהאמנת בי, על זה שהאמנת בפרויקט הזה. ואני רוצה להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא למעלה, על זה שנפגשנו, על זה שנוצר בינינו רומן מקצועי שימשיך עוד שנים רבות. אנחנו נמשיך ליצור, אנחנו נמשיך לעשות אומנות, ומי שלא טוב לו, לא טוב לו. תודה רבה לכם, תמשיכו ליצור.